טוב. יאללה, אנחנו ממשיכים. כן. ועוברים עכשיו לאופנועים, בגדול ובקטן. כי איתנו באולפן יוצאת תמי גורלי, ואיתה המתוק הזה. כן. אופיר, מתוק מתוק, הוא קורא עוד כולנו באופנועים. ברור. אופיר צמח, מה שלומך? בסדר. בן כמה אתה? 10. 10. אני, כאילו, זה מוזר לשאול בגיל כזה, מאיזה גיל אתה אוהב אופנועים? כשאתה בן 10? 3. וואו. גיל 3. וואו, תמי, תספרי לנו קצת על הילדון הזה לצידך. אנחנו נמצאים פה אחרי שאופיר קייסי סטון, קייסי צמח, זה קייסי זה השם המצא שלו, כי הוא נולד ביום שקייסי סטון לקח את הפסול. וואו, מדהים. אנחנו נמצאים פה כי אופיר בילה במחנה של מרק מרקז. מרק מרקז אלוף העולם. כן, אלוף העולם. נזכיר שרק חודש שעבר, קייסי סטונר, עכשיו חזרתי אחורה. מרק מרקז לקח את אליפות העולם בפעם השישית, בסך הכל בן 24, שובר גבולות. אגדה בעודו בסיאו כבר, נקרא לזה כך. הוא לגמרי בסיאו. נחשב היום הרוכב הטוב ביותר בעולם, עושה דברים מדהימים, והוא פעם בשנה מרים מחנה ל-20 ילדים נבחרים מכל העולם. אצלו בבית בא המסלול הביתי שלו ברופאה, שנמצא לא רחוק מלילי, והוא בוחר בעצמו 20 ילדים, והשנה אחד מהם זה אופיר. אופיר הלך והשתתף במחנה הזה, כשאנחנו ברקע רואים עכשיו וגם את חגיגות האליפות של מרק מרקז. מרקז, בשביל להיות מה שהוא, הוא מתאמן במוטוקרוס ובפלאט טראק, וזה המסלול שיש שם בללידה, שנבנה על ידי העירייה לפני כמה שנים, בשביל לאפשר לו להתאמן כל הזמן, והוא פתח את המסלול הזה לילדים. למחנה אימונים. למחנה אימונים. אוקיי. מסוג שכזה. בוא נשמע ממך אופיר קצת על החוויה הזאת, איך זה היה? זה היה ממש כיף לרכב עם 4 אלופי עולם. וואו. אני מסתכל, קודם כל, שאלה חוקית, על מה מותר לך בכלל לרכוב, כלומר? ספורט המוטורי מתחרים היום מגיל 6, 8. זה לא מפחיד, תגיד? לא, אותי לא. איזה גודל האופנוע, אגב, זה שמותאם לגיל שלך? בגודל שלי, שמותם לגיל שלי, זה 65. הבנתי. עכשיו, ההורים מבסוטים מהדבר הזה, או שקצת מפחדים על, על הפרח שלהם? על הצמח במקרה שלהם? כן. הם מבסוטים ושאני עושה את זה. יש קשר אולי? כי אבא... אבא שלי רוכב. אבא רוכב, ואמר, הנה, אני דוחף את הבן שלי מגיל צעיר. אז רגע, מתי פעם ראשונה עלית על אופנוע? גיל 3. בגיל 3 עלית על אופנוע כרוכב או הרכיבו אותך? די, לא באמת. ואבא סידר לך אופנוע בגודל של ילד בן 3? כן. וואו, ולא פחדת? מאיפה האומץ הזה? כאילו, אני גם על אופנוע מגיל 10, אבל אתה יודע, ישבתי בווספה, עד היום, זה לא שאתה לא היום, בואו. לא, איך קוראים לדבר הזה? סירה. שהפעם. כן, ברור. רגע, תמי, סליחה שזה, אבל בכדורגל אנחנו יודעים שאפשר לזהות, נגיד, כישרון גדול, די בגיל צעיר היום כבר, זה לא מבטיח כלום כמובן להמשך. מה מזהים אצל אופיר? הרבה מאוד. מזהים הרבה מאוד כבר בגיל הזה, זה הזמן לעשות את השינוי, וזאת הסיבה שמרק מרקז עושה את המחנה הזה עכשיו בגילאים. גילאים האלה של 10 עד 13 בלבד, והוא יודע שבשלב הזה הוא עוד יכול לתת להם משהו. המטרה שלו בעצם היא גם לתת להם לא רק כלים לרכיבה, והוא באמת שם hands on, אין עוד משהו מקביל, מחנה מקביל בשום תחום שהוא. הוא חשוב לו גם שיבינו איך מתנהל יום של רוכב מרוצים מקצועיים, מה עושים, מה אוכלים, איך מתאמנים, הוא עושה איתם אימונים בבוקר. לאופיר ראינו את התמונות קודם ברקע, ראינו איך הוא אומר לו לחמם את הידיים, וכשהייתי שם גם דיברתי איתו על הדברים האלה, דיברתי איתו מה זה בשבילו גם כל המשמעות להיות חלק מהעולם הזה, ומה המשמעות שלו בשביל אופיר. בא בלי אגו? אין אגו בכלל, מרקז אין לו אגו בכלל, כל מה שאנחנו רואים דרך המסכים, גם אפילו אספר לכם, זה לא, הוא פתאום קיבל איזה רוכב חייכן ונפלא שעומד מולו ולא מפסיק לחייך כל היום. ואחד מהדברים שכשדיברנו, אז אופיר סיפר לי, אתה זוכר מה סיפרת לי? שמה שמדהים אותך בו זה היכולת שלו כל הזמן להילחם.
אופיר, תספר קצת מה דיברת איתו בכל זאת, זה מרק מרק איזה... לא ממש דיברתי איתו, כולם שלא מדברים בספרדית. אני לא מבין ספרדית. הם דיברו בשפת הידיים, זה בסדר. הוא לימד אותו הרבה בשפת הידיים, הם ניסו לתקשר בספרדית ואנגלית, אבל בגלל זה גם קצת עזרתי לאופיר ושאלתי אותו את השאלות בשמו של אופיר, ושאלתי אותו על מה המשמעות של מרקז בעצם, כשילדים כמו אופיר רואים אותו מרים את אופנוע כל הזמן ומציל אותו כל הזמן ללא הפסקה במרוצים. I always say I want in the future that the people remember me. Of course the title is the most important, but remember me the way to approach the races, the way to approach the life. I mean I think if you fight for what you want, you can achieve everything. It's just follow it and just try, and this is the way. And look, the kid is amazing, no? Because also he's on this way, because the only thing to just send the video to Allianz Junior Motor Camp, he doesn't speak English, he just is here, but he want to be here, he's smiling, he don't understand nothing because I try to speak in English, but he's smiling. Just I say gas, open, break, and he start to understand now some words in English. And yeah, it's something that also I appreciate of him. אופיר, אתה בדיוק כמוהו, מחייך כל הזמן, נראה לי שיש לך השראה, זה בסדר. תגידי, תמי, מרק מרקז גם התחיל לרכוב בגילאים כאלו? הוא התחיל לרכוב בגיל 4, קיבל את האופנוע הראשון שלו, זה האופנוע שהוא קיבל בירושה. אני באמת, איך בגיל כזה? יש אופנוע שמותאם. הם רק התחילו ללכת לפני דקה. זה חלק מהעניין, זה עניין היציבות ועניין הביטחון על האופנוע, וזה דברים שבונים באמת מגיל צעיר. והילדים מקבלים את כל הציוד והמיגון המתאים, הם גם קרובים יותר לקרקע בשלב הזה. נכון. וגם פה יש בארץ מדריכים שעושים את זה. היא יותר פשוטה. בדרך כלל לא מתחילים עם כביש ישר בשלב הזה, מתחילים בדרך כלל עם מוטוקרוס, כמו שמרקז עשה גם כן. ואחר כך מטפסים הלאה לשלבים של האופנועי הכביש. וגם הוא, בגלל זה גם הוא משקיע בלתת להם את הקצת אקסטרה הזה שצריך. עכשיו, בגילאים של אופיר יש כבר תחרויות? כן, בטח. יש תחרויות והרבה תחרויות עכשיו בארץ, גם במוטוקרוס וגם באינדורו. אופיר הוא רוכב של הוסקוורנה, ומשתתף בתחרויות. רק ביום שבת הייתה התחרות האחרונה שסגרה את הסבב של... איזה מקום סיימת? שני? איפה? אופיר רגיל להיות שם על הפודיום. כן. במחנה הזה, אז חוץ ממרק מרקז, היו שם עוד כמה אלופים שהשתתפו. היה שם כמובן את אלכס מרקז, שזה אחיו הצעיר של מרק, שהוא אלוף המוטו 2. היה שם את חוליאן סימון, שהוא היה אלוף ה-125, והוא מדריך רוכבים בעצמו. וגם את חוזה, שחוזה זה העוזר האישי של מרקז, והוא אלוף מוטוקרוס בעצמו. וואו. מדהים. עכשיו, כל הדיבורים עם מרקז הזה, גם עשיתי רעיון שלהם, אפשר לקרוא אותו גם באתר עולם הרכב עכשיו. אז המשכתי לשאול את מרקז הרבה מאוד שאלות גם על כל מיני דברים אחרים שקשורים בלהדריך את הילדים. בואו נקשיב עוד מה שאומר לנו. חלק מהדברים. דרך אגב, אני צוחקת שם כל כך הרבה, כי אני פשוט קפאתי מקור והתאמצתי לא לראות. נשאר מרוכזת. הנה הדברים. The first day, I say to him, be calm. We have 3 days. We don't have 3 laps in front. We have 3 days, be calm, because he start. You saw that maybe some of the kids have a little bit more natural things because they ride more with motocross bike, maybe or something. But he just check the best one and follow that way. And I say, but be careful because he's with 85cc and you are 65. You need to pay attention. You need to, it's also the character, no? Of he just think, and you know, if you don't understand when I explain in Spanish or in English, you can say, okay, I will do whatever. But he's just trying to pay attention, for try to understand, and I try to give with him with the hands, because he try to understand. Sometimes it's difficult, but it's very nice. אז אלה הדברים שמרקז אמר בעצם על אופיר כששאלתי אותו על אופיר. חוליאן סימון אמר שיש לו את זה, היה לו קשר מאוד מיוחד עם חוליאן סימון, שם המדריך. הוא אמר שיש לו את זה מבפנים, הוא לא מתעקש, הוא רואה את זה באמת כמו שמרקז אמר, רואה את הרוכב הכי מהיר, הוא פשוט הולך ומנסה עד הסוף. אלכס מרקז אמר שהוא מרגיש שיש לו את הבסיס הטוב להתחיל. אז זה השלב שבו מתחילים, מפה כבר צריך לראות איך ממשיכים הלאה ואיך תופיע. אופיר, מרגש אותך לשמוע את הדברים האלה? אתה יודע, רוכבים כאלה גדולים מדברים עליך
בכאלה מחמאות, כאילו, באמת, עכשיו אני אומרת... זה המסי של הענף. בדיוק, זה עכשיו יושב פה כדורגלן ישראלי שמסי ידבר עליו ככה, זה מטורף. תמי, הכנת לנו איזושהי הפתעה לסיום? אז מרקז, כשמבקשים ממנו, אז הוא באמת, הוא בן אדם נפלא, נכון? מחייך כל הזמן, מאוד חברותי, אפילו אנחנו רואים פה ברקע מאחורינו איך הוא עוזר גם לאופיר בעצמו לטפס על האופנוע הזה ביציאה למסלול על הפלאט טראק שהוא יתאמן בו במקביל למסלול המוטוקרוס. אז ביקשתי ובואו נראה מה מרקז הכין בשבילנו. יאללה. בוקר טוב, אני מר מרקז, אני אוהב מוטורסייקל, וכמובן אני אוהב שאתם עוקבים אחרינו, ביי. איזה חמוד. מיוחד לבוקר ספורט. תכניס לפרומו את הבוקר טוב של מרקז, טוב? אז הייתי צריכה להסביר לו לפני זה מה זה בוקר טוב. גדול. אבל הוא עשה את זה בשבילנו. לפחות לא אמרת לו אני קקי מטומטם או משהו כזה. זה קרה פעם, ולנטינו רוסי, מאז אני מסבירה, הוא עמד עם שלט של משהו שהוא לא היה צריך להחזיק. אז יש איזושהי בעיה. טוב, הבנתי. אפילו תודה רבה, תמי תודה רבה. טוב, אני לא יודעת אם אתה יודע, דניאל, אבל המנג'ר האגדי של מנצ'סטר יונייטד, אלכס פרגוסון, הוא היה מספר לשחקנים שלו כל הזמן שהוא היה...